שלום, שמי אבי יעקובוביץ', ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלנו. היום נקרין את החלק ה-11 של ההרצאה ביקורת על שיטת ההיגיינה הטבעית, וננסה להקיף עוד כמה נקודות מעניינות בתחום הזה, כמו למשל סוגיית הלחם. מסתבר שבשיטת ההיגיינה הטבעית יש השוללים אכילת לחם. נדבר על נושא הצום, נדבר על הסרפד, על הקוקוס, ועוד כמה וכמה היבטים ככל שיותיר הזמן. אני מבקש רק לפני שאנחנו מתחילים להזכיר לכם ראשית, שמי שמעוניין לראות את ההרצאות שלנו יכול להקליד אבי אלומה יעקובוביץ'. אנחנו כמובן נשמח אם תצטרפו כמנויים, מי שעדיין לא מנוי. וכן אני רוצה להמליץ, מי שמעוניין בייעוץ תזונתי, רפואי, בתחום הצמחונות, יכול לקבל את הייעוץ גם בבית, בביתו האישי. צריך בשביל זה להתקשר אלינו 052-866-3959. אנחנו מגיעים למקומות מסוימים בארץ. לאחרונה נתתי ייעוץ באזור השומרון, באזור אלעד, ואם תהיינה פניות אנחנו נשמח לתת ייעוץ. טוב, אז בואו נתחיל, חבל על הזמן. בהרצאה הקודמת, עשירית, אנחנו סיימנו עם סוגיית הביצים, ואמרנו שבשיטת שלטון ההיגיינה הטבעית הם שוללים ביצים מסיבות שונות. הזכרנו את ענת ארגמן, בין היתר בגלל שהביצה מכילה כולסטרול. אני ציינתי שלדעתי אכילת ביצים איכותיות לא מזיקה וגם לא מעלה את רמת הכולסטרול, בין היתר משום שזה מזון מאוזן, בריא, שמכיל גם אלמנטים שהם בעצמם מנטרלים את עודף הכולסטרול. חשוב גם להדגיש שכשאדם אוכל ביצים, לא להגזים בכמות, ותמיד לצרף ליד זה גם ירקות חיים, שזה דבר חשוב. אז אני הבטחתי לצטט משהו גם משרה חמו בנידון וגם מדוקטור מנחם שרון. אז אני ברשותכם אתחיל בציטוט. השרה חמו בספר המצוין של השביל הזהב לריפוי טבעי כותבת על נושא של הכולסטרול, לא, בעצם הספר, לא הספר הזה, היא הוציאה עוד ספר מצוין, הסודות הפשוטים של הבריאות. ושם היא מקדישה חלק שלם לנושא הכולסטרול. שימו לב, מה כן מועיל להורדת כולסטרול, היא כותבת. קופסת גבינת עיזים 5%, לאכול 250 גרם ליום, עוזרת בהורדת לחץ דם וכולסטרול, ומונעת טרשת עורקים, ושלוש עד ארבע ביצים אורגניות לשבוע, מכילות את כמות הכולסטרול המינימלית הנחוצה. כלומר, בהחלט שרה חמו חושבת שצריכה מוגבלת של כולסטרול, של ביצים, כמובן איכותיות, אורגניות, כן? היא עוזרת למתן את רמת הכולסטרול. בזמנו יצא גם ספר מעניין מאוד, נדמה לי שקוראים לו תזונה ובריאות, שכתב דוקטור מנחם שרון, על בעיות בריאות שונות, וגם בספר הזה, בעמוד 99, הוא מתייחס לנושא הביצים. שימו לב מה הוא אומר. אגב, הוא לא רופא מדיציני, אבל נושא תואר דוקטור באיזשהו תחום. הביצה היא מזון מושלם, המוגש בעטיפה היגיינית, קשיחה לשימוש חד פעמי. היא אידיאלית בהרכבה התזונתי, עשירה בחלבון, ויטמין A, ודלה יחסית בשומן וקלוריות. היא גם מקור טוב לויטמין B12 עבור הצמחונים. החלבון שלה מושלם מבחינה הרכבות, והוא נוח ביותר לעיכול. הביצה גם מכילה כמויות גדולות של ויטמין B,
סידן, זרחן, אבת, סלניום וגופרית, 67 מיליגרם של גופרית שמכילה ביצה ממוצעת, הם 8% מהצריכה היומיומית, וחיונית לכושר השרירים וליופי המראה. נכון היא שהיא מכילה גם 275 מיליגרם קולסטרול, אך חלמונה, חלמון זה החלק הצהוב, עשיר ביותר בחולין. חולין זה חלק מהלציטין. אותו ויטמין בי הממיס את הקולסטרול. כפי שאמר דוקטור רוג'ר וויליאמס, זוהי טעות להוציא את הביצים מהדיאטה היומית, כי הוויטמינים ויסודות הקורט הנמצאים בביצה משפרים את חילוף החומרים של הקולסטרול ומונעים את עליית רמתו בדם. ובמילים אחרות הוא מחזק את מה ששרה חם אומרת ומה שאני אומר, שביצים איכותיות בכמויות קטנות עשויות לאזן את רמת קולסטרול. טוב, בואו נתקדם לעוד מחלוקת, והפעם בנושא הלחם. יצא לי לשמוע הרצאה של ענת ארגמן בשם עקרונות הריפוי הטבעי. ובו היא מתייחסת בדקה 48 לנושא של לחם. שימו לב מה היא אומרת, אני ציטטתי את זה. בשביל מה לאכול לחם? זה רב סוכר. לגוף הרבה יותר קשה לפרק רב סוכר, הוא מותש מזה. תאכל לחם, תלך לישון. תאכל ענבים, שזה חד סוכר, כן? תרוץ מרתון. צריך סוכר מהסוג הכי פשוט, כלומר לאכול פירות. לחם, יש בו חסרונות רבים, מוסיפים לזה מלח ושומן, אני לא אוכלת לחם. אז אני רוצה לומר בקשר לזה כמה הערות. קודם כל, שהיא מאוד קיצונית בגישה הזו, והיא נציגה של שיטת ההיגיינה הטבעית. אפילו יצחק בן אורי, שהוא נחשב כמורה של השיטה, הוא לא מתנגד לאכילת לחם, אבל הוא ממליץ לאכול את הלחם בכמות קטנה, וכמובן לחם חי. שימו לב מה הוא אומר על הלחם. אחרי זה אני אומר את דעתי. הלחם היחיד הראוי למאכל הוא לחם אפוי מחיטה מלאה. הלחם הלבן, הלחם האחיד, לחם סויה ולחם שחור אפויים בעיקר מקמח חסר נבט החיטה. דל מאוד בויטמינים ומינרלים, מלא ריסוס וחומרים משמרים ומלבינים. הלחם הוא בעל תגובה חומצתית, יוצר גזים ואינו נאכל כראוי. המילנים אחרים כתפוחי אדמה ובטטות עדיפים על הלחם. מאחר והלחם הוא מזון המוכן לאכילה מיידית וזול יחסית, מפריזים בשימוש שלו ואוכלים אותו בצירופים לא נכונים. אנשים הסובלים מדרכי עיכול, השמנה, לחץ דם גבוה והגירת נוזלים, רצוי שימנעו מאכילת לחם. הלחם הטוב ביותר הוא לחם הנאפה בבית. הוא ממשיך לומר. אז אני רוצה לומר בנושא הזה שאני לא מסכים לדעתם. אני חושב שלחם באיכות טובה, למשל אני אצביע, יש לחמים בבתי טבע, יש לחם שעור של קיבוץ אחדוף שהוא מחיטה מלאה, אורגני, אין בו חומרים משמרים, לא מוסיפים לו צבעי מאכל, והוא לחם טעים מאוד, כן? ואני מאמין שיש מקום בתפריט היומי לאכילת לחם. זה לא רק עניין של אבות מזון, זה גם עניין של טעם טוב, זה גם עניין של סובע, זה גם עניין מסורתי, זה גם עניין של אנרגיה. ואני לא מקבל את הדעה של ענת ארגמן. מה היא אומרת? במקום לחם תאכלו ענבים. אז עם כל הכבוד, יש בתפריט היומי המאוזן מקום גם לחד סוכר, כמו פירות, ענבים, בננה,
ויש מקום גם לעמילנים, כמו תפוחי אדמה, בטטה ולחם. האחד לא סותר את השני. ואני חושב שאם מתוכה לענבים במקום לחם, היא לא תהיה שבעה. וברגע שהיא לא תהיה שבעה מהרוחו, אז היא תתחיל לנשנש בין הרוחות. ואם היא מנשנשת בין הרוחות, זה כבר סותר את הכלל החשוב ביותר בתזונה, וזה להסתפק ב2-3 ארוחות ביום, ולא לא לאכול בין הארוחות. זה הרבה יותר חשוב מאשר השאלה איזה לחם אוכלים וכדומה. אני לא מסכים איתה, אני חושב שלחם, לחם איכותי, יש לו מקום בתפריט היומי המאוזן, לא צריך להגזים בו. גם שר החמו סבורה, שלחם הוא דבר טוב, ואם קוראים את התפריט היומי שלה, אז היא ממליצה על כמות של עד 4 פרוסות לחם. היא חושבת שזה מזון איכותי, מזון טוב, וגם אני סבור ככה. אבל יש פה עוד עניין עקרוני שענת ארגמן עושה טעות בו. מעבר לעובדה שהיא אומרת, אני לא אוכלת לחם, היא מייצגת איזושהי קיצוניות שלא במקומה. במיוחד שבאים לקהל שהוא לא קהל טבעוני, קהל שבא לשמוע דברים בתחום התזונה. היא מזכירה לי בקיצוניות שלה, מרפאה טבעית בשם יהודית קרדו, שטל, שחיה באמירים לפני הרבה שנים, הייתה מורה ליוגה, אני הייתי ידיד שלה. אגב, היא התפרסמה בכך שהיא העבירה לצמחונות את מרדכי בן פורת, חבר הכנסת, שנפטר לא מזמן. אז היא הייתה נגד לחם. היא יצאה אפילו באיזה מאמר בעיתונות שלחם יותר גרוע מסיגריות. ככה היא כתבה, באמת. וברגע שהצמחונים באמירים, ובכלל בארץ שמעו את זה, הם קצפו על זה, כן? משום שברגע שאתה מציג את הדברים בצורה קיצונית, כאילו לחם הוא פסול, לחם הוא רע, אז זה מוציא את הדברים מפרופורציות. צריך לזכור עוד דבר, ברגע שאתה מלמד איזשהו חומר אנשים מסוימים, שהם עדיין לא בדרגה של טבעונות גבוהה, אתה לא יכול להתחיל בדרגה הכי גבוהה. כן? ברגע שאתה מציג את תמונת התזונה הטבעית כתזונה קיצונית מאוד, בלי לחם, אז הם מזהים את כל התחום הזה של צמחונות, טבעונות, רפואה טבעית, כדברים קיצוניים שלא מתאימים להם. הגאון מווילנה, בהסברים שלו לתורה, הוא אומר שהסכנה הכי גדולה של בן אדם, הוא מדבר אפילו על הצדיקים, שהם הולכים מעבר לדרגתם. ובכן, לא צריך להיות קיצוני מדי. ואני הייתי רוצה לצטט לכם איזשהו משפט מאוד יפה מהמקורות שמדברים על הרעיון הזה. שימו לב, במשלי י"ח פסוק א' כתוב ככה: לתאווה יבקש נפרד, בכל תושייה יתגלה. עוד פעם, לתאווה יבקש נפרד, בכל תושייה יתגלה. עכשיו, רש"י מפרש את זה כפשוטו. לתאווה יבקש נפרד, הכוונה אדם שמבקש לפרוש, כן, עם תאוותו מהקדוש ברוך הוא או מהתורה. ולכן בכל תושייה, בכל בעיה בעצם, תתגלה חרפתו. זה הרעיון, יתגלה כלונו. אקריא לכם מה שאומר רש"י. מי שהוא נפרד מהקדוש ברוך הוא, שלא לשמור מצוותיו, לתאוות ליבו ויצרו הרע, הוא רודף. וסוף, בכל תושייה יתגלה. כלומר, בין חכמים מגלה חרפתו. והוא ממשיך להגיד כהנה וכהנה את הדברים. אבל המלבים, מפרש אחר, אומר דבר נפלא. מה שאומר, שאם אתה יותר מדי קיצוני, כן, אתה מבקש יותר מדי נזירות, כמו שלדעתי זה ההיפרדות מלחם, שהיא לא במקומה. סופך שהתאווה שלך תגבר עוד יותר.
שימו לב, רעיון יפה מבחינה תורנית. אקריא את הציטוט של המלבים, אחד הפירושים שלו. כן, שימו לב. מי שכבר נפרד מן התאווה, רגע, מי שנפרד מן התאווה, בסוגריים, כמו הנזירים שהיו פורשים למדבריות במקום שאין אנשים, גברה תאוותם עוד יותר, מתוך שיבקשו את התאווה ולא נמצא אצלם. ובכל יש ונמצא שבא לפניהם, תתגלה התאווה ביתר סט. כלומר, מי שגוזר על עצמו יותר מדי נזירות, כן? סופו שהתאווה שהוא מחניק בתוכו, היא תתפרש בצורה הרבה יותר חזקה. זה דבר מעניין מאוד, זה מזכיר לי משהו מהחיים. יש אנשים שאין להם ביטחון עצמי מספק. למשל, בקשר עם בנות הזוג השני. אבל הרבה פעמים אתה תמצא אצלם שמפגינים עודף ביטחון עצמי. כלומר, מה שאני רוצה להגיד הוא שנזירות יתר לא טובה לפי התורה. והנמשל הוא מי שמחליט להיפרד ממזונות תמימים כמו לחם חי, סופו שהתאווה שלו תגבר עוד יותר והוא יגיע לכל מיני חטאים במרכאות בתחום התזונה והחיים האחרים. זהו, אז זו הנקודה הראשונה שאני חולק עליה כמייצגת את שיטת ההיגיינה הטבעית שהיא נגד לחם. הלאה. כן. חסידי שיטת ההיגיינה הטבעית קוראים לעצמם גם חסידי הבריאות הטבעית. בריאות טבעית, היגיינה טבעית. ואני, כשאני חושב על השם הזה, משהו לא נשמע לי טוב. מה זה בריאות טבעית? מה זה היגיינה טבעית? האם אתם מכירים בריאות שהיא לא טבעית? או היגיינה שהיא לא טבעית? אין דבר כזה. כלומר, עצם השם הזה שנבחר, שבעצם הוא איזשהו פירוש לעברית מהמילה באנגלית של שלטון, אבל יש איתו בעיה, משום שעצם המושג היגיינה טבעית או בריאות טבעית, זה דבר שהוא פרדוקס, משום שאין דבר כזה שנקרא היגיינה שהיא לא טבעית. משום שהיגיינה שמתבססת על תמרוקים ועל תרופות, היא לא היגיינה. ובריאות שלא מתבססת על חוקי הטבע, היא לא בריאות. לכן, לדעתי, יש טעם לפגם בשם עצמו, וזה יכול להוליך שולל אנשים. הלאה. סוגיית הצום, שכבר דיברנו בה, אבל הפעם אני רוצה להתייחס לאיזושהי נקודה מסוימת. יצא לי לשמוע איזושהי הרצאה של אסף אלזרע, ראש מגמת בריאות טבעית באלימה, מכללה לרפואה טבעית. שם ההרצאה, הצום, כלי הריפוי העוצמתי ביותר. הצום הרפואי, כלי הריפוי העוצמתי ביותר. ובעצם בהרצאה עצמה, שהוא נותן ביוטיוב, הרצאה קצרה של 3 דקות, אפשר לראות אותה, הוא אומר בין היתר דבר מעניין. ככל שאנחנו מצמצמים את התזונה שלנו יותר, נכון, מצמצמים את המטבע האנרגטי שלי, ומאפשרים לגוף שלנו מקסימום של מנוחה, ועל ידי זה מקסימום של ריפוי. יוצא לפי שיטת הבריאות הטבעית שהצום הוא אמצעי הריפוי האולטימטיבי ביותר. זה בערך הדברים, אולי שגיתי במילה אחת. וכפי שאתם יודעים, בשיטת ההיגיינה הטבעית הם ממליצים על צומות ארוכים, אפילו זה יכול להיות מספר שבועות, בהשגחה, במנוחה, בשתיית מים, ורואים בזה אמצעי ריפוי
מספר אחד אולי ברפואה טבעית. והם טוענים, מי שקורא את הספרות של בן אורי ודוקטור שלטון, הם טוענים שאפשר באמצעות הצום לסייע בריפוי של הרבה מאוד מחלות. עכשיו, אני רוצה להעיר כמה הערות בנושא הזה. קודם כל, הפריע לי שבאותו סרטון של אסף אלזרה, שם יפה אגב, שם עברי יפה, הוא לא הזכיר את הטענות נגד הצום. וישנן טענות. אם קוראים למשל את דברי רומא צור המורה שלי, או את דברי שרה חמו משיטת קינגסטון, כן? או את דברי דוקטור הוכברג, שיש לו גם שיטה משלו, רואים שכולם מתנגדים לצומות הארוכים האלה. צומות של מספר שבועות יכול להיות, כן? על מים בלבד. לדעתי, אותו אסף אלזרה, כשהוא נתן הרצאה על הצום וראה אותו כאמצעי הריפוי הטוב ביותר, בגלל שהוא נותן מנוחה למערכת ומאפשר בעצם לגוף להתחיל לתקן את עצמו, היה צריך לכלול בהרצאה שלו כדי ליתן אמינות גם את הטענות נגד. אז היינו מתייחסים לזה בצורה יותר ראויה. ומה בעצם הטענות נגד? קודם כל, לדעתי, צום ממושך הוא דבר עם פוטנציאל סיכוני, והוא לא ציין את זה, אבל בהחלט צום של מספר שבועות על מים עלול להיות מסוכן לאנשים. דבר נוסף, וזה מציין את שרה חמו בכתובים שלה, גם את זה הוא לא ציין, שלדעתה הרבה מאוד אנשים שמגיעים לצומות ארוכים הם אנשים שמלכתחילה יש להם תת תזונה מינרלית, כלומר מחסורי תזונה, ולכן הצום הממושך רק יחמיר את מחסורי התזונה. כלומר, מה שהיא אומרת, שיש אנשים שלא ראוי להם לצום, כי הצום יחמיר את התת תזונה שלהם. הם צריכים לשקוד לפני זה על איזון תזונתי, על אורח חיים נכון, כדי להביא את עצמם לכך שלא יהיה להם מחסורי תזונה. אותו אסף על זרע, וגם נציגים אחרים של שיטת הגיינה טבעית, לא מזכירים את הרעיון הזה. בכל ההרצאות שלהם אני רואה רק את הרעיון שהמחלות נובעות מהצטברות רעלים בגוף. וצריך לשמור על אורח חיים נכון כדי שהרעלים ייצאו, ואז הגוף יוכל לתקן את עצמו. אבל הם שוכחים דבר מאוד מאוד חשוב, שלא מספיק לנקות רעלים. צריך גם לדאוג שלא יהיה מחסורי תזונה, כן? אפילו שאדם דואג להוצאת רעלים, לא משנה כרגע איך, על ידי צום או על ידי דיאטה או על ידי אוכל רק מן הצומח, אם הוא לא יקפיד במקביל שלא יהיה לו מחסורי תזונה, אז הוא לא יכול להגיע למצב של בריאות. כלומר, הוצאת רעלים זה לא מספיק. מה גם שכפי ששרה חמו אומרת, ברגע שלאדם יש תת תזונה, חסרים לו חומרים, אז הצום רק יחמיר את מצבו. שימו לב, אני אקריא לכם מה היא אומרת. כן. ניקוי הגוף באמצעות צום אינו תרופת פלא לכל מצב, כפי שחושבים הדוגלים בצומות ארוכים. רוב האנשים המגיעים לריפוי טבעי מחמת זיהום קיצוני ברקמות סובלים גם מתת תזונה מינרלית. הטיפול בצומות ארוכים מחמיר את המצב גם אם אוכלים פירות. אלה המנסים צום ממושך כדי לרדת במשקל וחוזרים לאחר מכן לתזונתם הרגילה אשר אינה טבעית, מפסידים את אפקט הניקוי של הצום. וגם מרגישים צורך לאכול יותר מרגיל בשל ההחמרה במצב התת תזונה. כלומר, אני פה אומר שאותו אסף על זרע שגה בכך שהוא לא ציין בהרצאה שלו הקצרה על הצום הרפואי, כלי הריפוי העוצמתי ביותר, את הבעייתיות של הצום, לא הזכיר את הרעיון שחייבים לא רק לנקות רעלים, גם לדאוג לכך שלא יהיה תת תזונה, מחסורי תזונה. ועוד הערה אחת חשובה.
אני זכיתי ללמוד אצל רומא צור מאמירים. היא הייתה חסידה גדולה של צמחי מרפא, של תי צמחים. ואחד הדברים הנפלאים שלמדתי אצלה, ואת זה אני גם מנחיל לתלמידים שלי וגם לפציינטים, הניסיון מלמד ששתיית תי צמחים, ולא משנה כרגע איזה צמחים, העיקר צמחים איכותיים, טבעיים, אורגניים, טריים או מיובשים. אם אדם שותה תי צמחים בין הארוחות, הוא מגלה בין היתר שזה משכך את תחושת הרעב מצד אחד, ועוזר לנקות רעלים מצד שני. ואלה שני פרמטרים מאוד חשובים. ולכן דעתה של רומא צור הייתה נגד הצום הממושך על מים, אלא היא כן המליצה אחת לכמה זמן לעשות יום צום על תי צמחים. כמובן שבאותו יום, יום אפילו יומיים, הוא הרבה יותר אפקטיבי לדעתנו מצום של שלושה שבועות או שבועיים על מים בלבד, שזה דבר מסוכן ועלול גם להזיק לאנשים מסוימים. אז זה הנקודה. עכשיו עוד נקודה שקשורה גם לזה. כן. תפריט חיוור מדי. כשאני קורא את הכתבים של ההיגיינה הטבעית, בעיקר הספרים של בן-אורי ושלטון, אני נתקל בתפריטים שממליצים לכלל האנשים. מעניין אגב לציין שבהרצאות שנותנים המורים בשיטת שלטון, אלימה וענת ארגמן וכל המורים, אני לא מצאתי אף פעם התייחסות ממש לתפריט. כאילו שומרים את זה בסוד. לא יודע למה, אבל בן-אורי בספרים שלו מציין. אני רוצה לצטט לכם דוגמה של תפריט יומי, ולהגיד לכם שלדעתי התפריט היומי הזה הוא חיוור מדי, הוא לא מספק. עכשיו זה דבר מאוד משמעותי, כי אם אני צודק, אז ברגע שאתה אוכל תפריט לא מספק, אתה נשאר רעב, לא מאוזן, וזה גורם להרבה השפעות שליליות. כמו למשל, העובדה שבא לך כל הזמן לנשנש, שזה בעיה בפני עצמה. כי בדרך כלל גם אנשים מנשנשים דברים לא בריאים. ואפילו אם מנשנשים פירות או תמרים, צריך לזכור שלפי הרמב״ם גם ריבוי פירות זה דבר מזיק לבריאות. כן? אז אי אפשר להגיד, אני מנשנש פירות, אז זה בסדר. כעיקרון, אדם צריך לאכול 2-3 ארוחות ביום ולא לגוע שום מזון. אבל אם התפריט הוא לא מאוזן, ואני אקריא לכם מיד את התפריט של שיטת ההיגיינה הטבעית, אז א', זה גורם לכך שהאדם מנשנש כל הזמן כי הוא רעב, וב', מה שאולי אפילו יותר גרוע, זה גורם לאיזשהו מתח פנימי בבן אדם, מתח שלא מאפשר לו לחייך ולא מאפשר לו לזרום עם החיים, כי החיים יפים. אבל אם אתה כל הזמן רעב ומתוח, אתה לא יכול כל כך ליהנות מהחיים. ודבר שלישי שזה גורם, זה גורם שהבן אדם יהיה שקוע כמעט כל כולו באוכל. וזו תופעה לצערי מאפיינת הרבה מהטבעונים והחסידים של שיטת שלטון. שהם כל הזמן מדברים וחושבים על אוכל. עכשיו צריך לזכור שאוכל הוא אומנם דבר חשוב, אבל הוא לא העיקר בחיים. כן? העיקר בחיים זה התפתחות רוחנית. כמו שהרמב״ם אומר, לדעת את הבורא. אבל בשביל להגיע לדרגה רוחנית גבוהה כזו, צריך לשמור על בריאות, על תזונה נכונה וכדומה. אם התזונה היא לא מאוזנת, לא מסביעה, ולדעתי התזונה של ההיגיינה הטבעית, הבריאות הטבעית, היא לא מוזנת, בין היתר בגלל שהיא לא מכילה גם חלבון מן החי, ומתנגדת למזונות על, מזונות פלא, לא ניכנס כרגע להסבר. ברגע שהתזונה לא מוזנת, מעבר למחסורי התזונה ולבעיות בריאות כתוצאה מזה, קורים שלושה דברים. ראשית כל, אדם מנשנש, כל הזמן אוכל, שזה מחליש את מערכת העיכול.
וגם את האינסטינקטים הטבעיים. שנית, זה גורם לו להיות מתוח. ושלישית, זה גורם לו לראות את התזונה כדבר עיקרי בחיים. ולכן אני חושב שארוחות צריכות להיות מאוזנות, טעימות, ואדם צריך לאכול, ליהנות ולעסוק בענייני החיים, ולא כל הזמן שהראש שלו יהיה טמון בצלחת. אז בואו תראו את התפריט. יש לי חוברת בשם מדריך לתזונה נכונה, כתב את זה יצחק בן אורי ודוקטור יוסף רזון, בעמוד 38. הנה, אני עכשיו מספר את אחד הסודות הכמוסים של שיטת ההיגיינה הטבעית, כי כאמור בסרטים שלהם ביוטיוב ובהרצאות הם לא מספרים על זה, כאילו זה סוד כמוס. אז אני עכשיו מספר את הסוד. אז הוא נותן דוגמה לתפריט, תפריט הכולל אוכל מבושל. שימו לב ותשפטו בעצמכם. ארוחת הבוקר. בארוחת הבוקר יש להסתפק בפירות בלבד. הרצויים ביותר הם פירות העונה הסיסיים והטריים, כגון אבטיח, מילון, ענבים, מנגו, אנונה, תאנים טריות, צברים, אפרסקים, משמש, תפוחים, אגסים. בחורף אפשר לאכול פירות מיובשים מושרים במים. ארוחת הצהריים, מ-11 עד 2 בצהריים. היא מורכבת משלושה סוגי מזון. הראשונה זה ירקות חיים, השנייה זה ירקות מעודים, והשלישית זה עמילן מסוג מסוים. ירקות חיים, בעיקר חסה, סלרי עלים, אוכלים את הגבעול, גזר, גמבה, פלפל מתוק אדום, מלפפון, חובזה, קומפרי, אפונה ירוקה טריה, תירס צעיר. מנה שנייה, ירקות מעודים או אפויים, זה לא כך משנה, אבל לא מתוגנים, זה מה שחשוב. דלת, קישוש, שעווית טריה, במיה, כרובית, סלרי ושורש. מנה שלישית, עמילן מסוג אחד. למשל, תפוחי אדמה או בטטה או אורז או קוסמת או דוחן או חיטה נבוטל או לחם ביתי או לחם ביתי. אם אתה אוכל לחם ביתי, אז אל תאכל תפוחי אדמה לדעתה. מעט אבוקדו או טחינה ביתית לסלט ירקות או בירקות המעודים. זה כל ארוחת הצהריים. סלט ירקות, ירקות מעודים ותפוחי אדמה או בטטה או לחם. ארוחת ערב משעה 4 עד שעה 7 בערב, כי לא מומלץ לאכול בלילה. היא מורכבת בעצם משני סוגי מזונות. ירקות חיים, בעיקר חסה וסלרי עלים, בתוספת חלבון מסוג אחד, כמו שקדים, פקנים, סומסום, או ירקות חיים. ותבשיל עדשים או חומוס מונבט. לחילופין, אפשר גם להסתפק בפירות בארוחת ערב, פירות מתוקים, בננות, מרים, תאנים או אבוקדו. אבוקדו זה פרי. רבותיי, אין פה אזכור בתפריט לא לחלבון מן החי, בשר, דגים, ביצים, גבינות, מוצרי חלב, גבינות עיזים. אין פה אזכור לצמחי מרפא כתה, אין פה אזכור למזונות פלא כמו פולן, מזון מלאכות, עצות ים. בקיצור, אני חושב שהתפריט הזה הוא תפריט של חסר, תפריט משעמם ותפריט חיוור מדי. זו דעתי. וכדאי לשמוע את דעתכם בנושא הזה. מאוד אשמח. טוב, אולי נספיק עוד סעיף אחד, כי החשיכה מתחילה לרדת, ואני אבחר משהו מעניין. קוקוס. זה משהו מעניין מאוד. בובובום. כן. קווקר. בואו ניקח קווקר, כי זה מצאתי מול העיניים. קווקר, מי שלא יודע, זה שיבולת שועל. אחד המזונות המאוד מומלצים ברפואה הטבעית וגם ברפואה הקונבנציונלית וגם בתזונה הקונבנציונלית. בן אורי יוצא נגד הקווקר. בספר שלו תזונת האדם ובריאותו, עמוד 185,
185, כן, נמצא את זה, 185, הנה מצאתי. קווקר, שיבולת שאל הוא קורא לזה. שיבולת שאל, למה אני לא מוצא? בית 185, הנה 185. הנה, מצאתי. אז ככה הוא כותב. סוג של תבואה דומה בהרכבו לחיטה ונאכלת בדרך כלל בפתיתים הקרויים קווקר. משתמשים בשיבולת שועל לדייסות חמות ובתוספת למרקים, פשטדות. השימוש, השיבוש הנפוץ והמקובל של שיבולת שועל בתוספת פירות חיים, פירות מיובשים ואגוזים לארוחת בוקר, הקרויה מיזלי, אינו מומלץ. כלומר, יצחק בן אורי יוצא אפילו נגד המיזלי המקובל, שמשתמש בפירות, באגוזים ובשיבולת שועל. אני חושב שהוא טועה. אני חושב ששיבולת שועל, בעיקר הגסה, לא הדקה, הגסה, זה מזון מצוין, מזון טעים. אני זוכר כרגע ידידה בשם חיה פרוש, אישה דתייה, צמחונית, שגרה ברחוב ארלוזרוב, והיא הייתה נוהגת לאכול כארוחת בוקר מיזלי. קווקר, זה היה המנה העיקרית שלה, הייתה מוסיפה לזה קצת צימוקים, מרסקת על זה חרובים שהיינו קוטפים ביחד, ומוסיפה לפעמים קצת שקדים תכונים, או קצת אגוזים, או סומסום תכון, ואוכלת את זה, אולי אפילו עם קורט קינמון שזה יהיה טעים. וזה היה ארוחת הבוקר שלה, וזה הספיק לה. גם רומא צור, המורה שלי, נהגה לאכול בשעות הבוקר מיזלי כזה. היא אומנם העדיפה את החיטה נבוטה החיה על פני הקווקר, אבל אם לא היה לה חיטה נבוטה, היא השתמשה בקווקר. אומנם הקווקר הוא לא מזון טבעי ב-100%, הוא עובר איזשהו תהליך עיבוד מסוים, אבל בהחלט אכילת קווקר, שיבולת שועל היא טעימה, היא בריאה, יש בה סיבים תזונתיים, הוכח מדעי שהיא גם מסייעת במקרים של סוכרת, מקרים של קולסטרול, ואינני מוצא סיבה להתנגד לקווקר. רבותיי, אני רוצה להצביע על משהו בתחום החינוך. אחד העקרונות הכי חשובים בחינוך הוא שאתה לא יכול, שאתה בא לאנשים, לקפוץ לדרגה מיד דרגה חמישית. לדעתי, ראוי שבאים לתת הדרכה להתחיל עם מספר כללים מועט, כללים חשובים, כמו למשל לא לאכול בין ארוחות, ללעוס טוב את המזון, להקפיד על מזון אורגני, שהארוחות תהיינה מסביעות, לתת לאדם להתבשל, סליחה על הביטוי, עם הכללים האלה. להוסיף לזה גם פעילות גופנית, שינה טובה וכל הכללים האחרים, ואחרי זמן מסוים אפשר לתת לו עוד כללים. אבל אתה, אם אתה מההתחלה בא ונותן איזשהו כלל שהוא קיצוני מדי, כמו למשל, אל תאכלו לחם, כמו שאמרה הגברת ענת ארגמן, שהיא לא אוכלת לחם, לא אמרה, אל תאכלו, היא לא אוכלת לחם. או כלל בגנות הקווקר, כבר בשלב הראשון, זה גורם לבן אדם שבא לשמוע את ההרצאה לתחושת מצוקה. קודם כל הוא מאשים את עצמו, הוא אומר לעצמו, רגע, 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 זה קשה לי מדי, זה לא מתאים לי, אולי אני לא בסדר. רבותיי, אני אומר לכם מניסיון של 43 שנה, סוד ההצלחה בריפוי טבעי זה היכולת להבדיל בין עיקר לתפל. צריך להתחיל את הייעוץ עם דברים פשוטים, קלים, מובנים, שאינם שנויים במחלוקת. אדם מתחיל לעשות, אז הוא גם צובר הישגים. קל לו לעשות, הוא נהנה מזה. ברגע שאדם נהנה, קל לו, אז הוא גם ממשיך לעשות את הדברים בהתלהבות. אני כרגע נזכר באחד הפירושים של הגאון מווילנה שמדבר על לימוד תורה. אני אנסה להביא לכם את הציטוט, כי זה ציטוט נהדר. והוא אומר
שאחד הסודות ללימוד תורה טוב זה גם כשאדם נהנה מזה, כן? לא בכדי נותנים לילדים קטנים שלומדים תורה לטעום את האותיות עם דבש, כי הילד צריך להנות ממה שהוא עושה. אם הילד לא נהנה, לא בא לו לעשות את זה. וגם לעשות דברים שהם קלים לביצוע, וגם לחזור עליהם. אלה שלושה אלמנטים חשובים, לא רק בלימוד תורה, גם בתחום הרפואה הטבעית והטבעונות. ולכן, כשאתה מההתחלה כותב נגד קווקר, למרות שהקווקר הוא מזון מצוין, אולי לא בדרגה האידיאלית של חיטה נבוטה, כן? אבל עדיין, אם אנחנו מתייחסים על הדרכה הנכונה, אם מתייחסים על ריפוי טבעי, לא צריך ללכת בשלב הראשון על דברים שהם קיצוניים מדי. מה גם שאני חושב שבהחלט קווקר וגם לחם הם מזונות ראויים שאפשר לשלב אותם. מה שמאוד חשוב בתזונה נכונה זה לא לאכול בין ארוחות. את זה צריך להרגיל אנשים. כי אם אתה לא אוכל בין ארוחות ושומר על הפסקה ארוכה, אתה מרפא לאט לאט מערכת העיכול, משפר את פעילות המעיים וגורם לך בסופו של דבר לכך שלא כל כך חשוב מה אתה אוכל, הרבה יותר חשוב איך אתה אוכל ומה איכות המזון שאתה אוכל. אני חוזר, זה משפט נורא נורא חשוב. כן, רומא צור אמרה את זה. התועלת בצמחי מרפא, היא התייחסה לצמחי מרפא, אבל אפשר לייחס את זה גם תזונה. התועלת בצמחי מרפא תלויה לא כל כך בסוג המזון, כמו באיכות שלו ובשימוש הנכון. אחרי 43 שנה של ניסיון ולימוד את כל שיטות הריפוי הטבעי והתזונה הטבעית, כולל שיטת ההיגיינה הטבעית, כולל שיטת קינגסטון, שיטת מאייר, שיטת רומא צור, שיטת אנביגמור, אני אומר לכם שהמסקנה שלי היא שלא צריך להיות כל כך קיצוני באוכל שאתה אוכל. כן צריך להקפיד על איכות גבוהה של מזונות, בין אם הם מעולם הצומח ובין אם הם מעולם בעלי החיים, וכן צריך להקפיד על הרגלי האכילה נכונים, כמו לעיסה טובה, הפסקה בין ארוחות, לאכול במידה, לא לאכול בלילה, לנוח אחרי האוכל, זה הרבה יותר חשוב מהשאלה מה אתה אוכל. ואם היו מדריכים ככה את האנשים, אז היה הרבה יותר קל לאנשים לעשות את הדברים, ליהנות מהדברים ולרצות להמשיך להתקדם. אבל תראה, אם אתה מאמיס על בן אדם דברים שהם קיצוניים ולדעתי גם לא ראויים, אתה כבר מההתחלה גורם לו לקונטרסטים ולאי רצון להמשיך בדרך הזו. טוב, החשיכה הכריעה אותנו, למרות שהכנתי עוד סעיפים. אנחנו ניתן בשבוע הבא את ההרצאה האחרונה בסריה הזו, הרצאה 12, וננסה להקיף לפחות 20 נקודות. אני מודה לכם על הצפייה, מזמין אתכם להגיב ומאחל לכם חורף נעים. כל טוב.